בואו נראה את תמונת היום שלנו, בבקשה. מאז אתמול צה"ל מגיב בעוצמה על הירי מרצועת עזה, בתקיפה של עשרות מטרות של גורמי הטרור, במכה הקשה ביותר שהתחתנו עליהם מזה שנים. מי שאחראים להסלמה בהשראת איראן הם שלטון החמאס, הג'יהאד האסלאמי וארגוני הטרור האחרים. כשהם מנסים אותנו, הם משלמים מיד. ואם ימשיכו לנסות אותנו, הם ישלמו עוד הרבה יותר. שמעון, למה דווקא איתי? אני אגיד לך, לא, קודם כל ראיתי שכנראה ראש הממשלה שאל את הכיפה שלך מאתמול לטקס באלטלנה. לא, אתה לא, הוא לא. שאל את הכיפה פעם אחת, שהיינו בטקס בהונגריה, הוא לקח ממני את הכיפה. אוקיי, אתה זה אומר זה ראש הממשלה, רגע, זה רגע, תמיד. רגע, חברים. יריב. אני צוחק, נו, חשבתי אולי יש פה חקירה, תזכתי. אני יודע, חיפשת כבר אותי. חברים, אני רוצה להגיד את זה, כל התיקים שטויות, כן, רגע, זה ברור, אבל נשאל אותך שאלה, אתה התקוממת, ראש הממשלה אומר, תשמעו, זה היה המצב אתמול, היום לחימה, צהל הגיב, הגיב מול מטרות, שנכון, שהטיעון, מטרות ערכיות, זה נשמע כאילו, זה פשוט... אתה הבנת את מפקד פיקוד דרום הזה? לא, אני חושב שזה טעות בניסוח, בטרמינולוגיה. הכוונה הייתה שפגענו במטרות חשובות, משמעותיות, משמעותיות, איכותיות. יצא לו ערכיות, אבל הוא איש צבא, הוא לא אוהב שלום קור. שואל אותך, מקריקלין, אתה מקבל את מה... לא, ערכיות הוא התכוון שיש להם ערך. ערך, ברור, אבל זה... הם הפכו, שמעון מקריקלין הפך את הערכיות לכאילו מטרות מוסריות. שואל אותך, זה ראש הממשלה. מה השאלה, אראל? השאלה היא, למה אתה בא בתלונות לדרג הצבאי? מי שמנחה את הדרג הצבאי, מי מנחה את הדרג הצבאי? דעתי זה ראש הממשלה בקבינט. דעתי זה ראש הממשלה בקבינט. אין בעיה, אני לא אתחבא מאחורי שום שיח ושום דבר. אני חושב שממשלת ישראל לא אמרה את האמת, כולל הדרג הצבאי לאזרחים שלה. היא מתייחסת לעזה, לדעתי חלק מהדרג המדיני, בתור יבלית, היא לא יודעת מה היא רוצים ממנה, היא אומרת, זה לא הסיפור הגדול. הסיפור הגדול הוא בצדק, נמצא בסוריה ואיראן, ושם באמת הממשלה וראש הממשלה מגיע להישגים יפים. מה הייתה הבעיה? במקום להגיד, אנחנו לא נגיב, אנחנו מחכים שהחמאס יפסיק את הסבב, כי אין לנו כוח וראש להתעסק עם זה, בלבלו לנו את המוח. אמרו דברים לא נכונים. בלבלו לנו את המוח. לא הקענו בהם, לא קראנו אותם. משפט אחרון, צה"ל הצליח, ומילה טובה לצה"ל, ושמגיע, מגיע. אחרי כל כך הרבה תקיפות מרשימות ומדהימות, באחד המקומות הכי צפופים בעולם, צה"ל הצליח לא לשרוט או להרוג חלילה מחבל אחד. כפיים. פליישמן, אני אתן לך, יריב. קודם כל, אני רוצה לשמוע את הימין, מה הימין אומר. אומר פה שמעון, ואני שומע את הסנטימנט הזה, בבייס קוראים לזה, אומרים, לא פעלו מספיק, אני חושב שפעלו בתוך בשלל האינטרסים והאילוצים. לא, הגנרל אומר, אני מספיק ענב להגיד שאני לא יודע את כל התמונה. אני לא יודע. מה אתה לא יודע? אני מכיר את המקום. אתה לא יודע שפגעו, לא פגעו במחבלים? אתה לא יודע שממשלת ישראל חיכתה שהמחבלים יברחו? אתה לא יודע שממשלת ישראל חיכתה שהחמאס יגיד, מפסיקים הפסקה? מה אתה לא יודע? דרך אגב, כל מה שאומר נכון, קשה להם זה היה חכם או לא חכם. רגע, בבקשה, לגיטימי לשאול. ואני שואל דבר אחד, אני כאילו, אני כמובן מקבל את מה שאתה אומר, אבל אני רוצה להזכיר לך שאני פניתי לאיתמר פליישמן. לא, בדיוק, וכאילו, ראוי בפאנל לתת גם לאחרים לדבר. כאילו, בבקשה. אראל, אני מבקש סליחה. תראה, כולכם צודקים ואני לוקח את זה אבל למקום אחר. אני לא יודע, אני באמת לא יודע. בוא ניקח שנייה צוק איתן. שאז לי נגיד הייתה ביקורת גדולה על ראש הממשלה על ההססנות, ואז התברר שאובמה ממש הוציא לו את הכבד ויהיה מיומים קשים. בסופו של דבר כל החלטה, גם בסוריה, גם באיראן, גם בדברים האלה, בגלל שאנחנו לא יודעים באמת שום דבר, יש רק שאלה אחת חשובה. האם אתה סומך על האנשים שמנהלים את העסק? אני עד רגע זה, בכל מה שנוגע לראש הממשלה, לקבינט ולצהל, לא ראיתי שום סימן שמישהו מהם מופקר או פחדן או לא ידע להתנהל. אני פשוט סומך עליהם. כולם מסכימים איתך, אני מסכים איתך גם, גם אני סומך עליהם. בסדר, מותר ביקורת גם? לא, מותר בוודאי, אבל אני מנסה לעשות סבב. תודה, אנחנו נחזור אליך לסבב להמשך. תודה, ידידי. תודה, תודה. תירגעו כבר. אני רוצה להגיד משהו בצוק איתן יצא לי לבקר משפחה שכולה, ממש יום או יומיים אחרי שהבן נפל. אני לא אשכח את זה בחיים. זאת חוויה מטלטלת, אני אומר, צמרמורות, ממש חוויה מטלטלת. ואתה מבין את כובד האחריות ששולחים חיילים להילחם. צריך לשלוח אותם רק באמת שאין ברירה. נתניהו קיבל את ההחלטה הנכונה להכיל את המתקפה המסיבית שהייתה על חלק ממדינת ישראל, ולא להגיב ולא לקבל את העצות של ריקלין ואחרים.
אני לא אמרתי להם יש חיילים, אל תגיד דברים. צייצת כל הימים. צייצתי שאפשר להתאסך אותם בתור אחר. כן. תן לי לתקוף אותך ולהגן על נתניהו. צייצת ש... הרגת את ביבי. רגע, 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 שנייה. לא, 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 אחרי זה. הבנת את הבעיה של ביבי? לא הבנתי את הבעיה. שיריב אופניים אירוע סנגור של ביבי? לא, אתה יודע, שנייה, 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 אני רוצה להגיד לך, אני אתן לך להמשיך, אני רוצה להגיד לך, תשמע. אתה, אנחנו גדלנו בעולם שבו נאמר תוכו אחת לפתו זרק, ואתה באמת, אתה מביא בשם אומרה. כאילו, יכול להיות שבדברים אחרים הוא טועה, אבל יכול להיות שהוא צודק. רגע, ואני, ריקלין ואחרים, לא רק אתה, צייצו שאין מספיק הרוגים בצד השני, ולא לימדנו אותם לקח. אם היו יותר הרוגים בצד השני, לא הייתה הפסקת אש. אם לא הייתה הפסקת אש, מתישהו גם ישראלים היו נפגעים, ומה היינו מרוויחים בסוף? אז אני חושב שנתניהו, בהחלטה המשכלת שלו לא להקשיב לריקלין, הציל חיים של ישראלים. אבל אני שואל אותך שאלה. ברור לך שכל הסבב הזה של השיחות לא היה קורה אם אתמול הפצצת מרגמה הייתה נופלת בשבע וחצי על ילדים, נקודה. דרך אגב, יותר מזה, הסבב הזה כנראה לא היה מתחיל אם לא היו נהרגים שלושה או שני פעילי ג'יהאד איסלאמי יום קודם. זה גם הייתה תגובה. הבנת מי השם? לא, זה לא עניין של מי השם, זה עניין של איך שדברים קוראים. גלית עכשיו מדברת לכולכם. עומדים וממתינים בדום מתוח עד שימסיים. אני חושבת שהמודל שאתה מציב על לחסוך חיי אדם ולנקוט בגישה הרחמנית הוא פשוט מודל לא נכון. כי ברגע שאתה מרחם על האכזרים, בסופו של דבר הרבה יותר אדם ישפך לדעתי, באיזשהו שלב חייבת להגיע קטסטרופה, ואז, אולי רק אז, ייווצרו תנאים לשלום. עכשיו אני רוצה להקריא לכם דבר אחד. אנחנו קובעים מתי מתחיל הסבב ומתי הוא מסתיים. ניצחנו. אלה דברי החמאס, והם צודקים. לא ייתכן שהם כל הזמן קובעים את גודל הלהבה, ואנחנו, אומת הקוונטים, הולכת שווי אחרי אומת הנעליים. זה פשוט לא ייתכן. זה לא טוב. יריב, יריב, יתמע לו. שתקתי כשדיברת. יריב, השמאלנים, חיל, תקשיב לי. שתקתי כשאתה דיברת. אני אומרת לך דבר כזה. כן. ההתמהמהות הזאת. ההכלה הזאת תעלה יותר דם גם שם וגם פה. זוהי גישתי, זוהי דעת שלי. אני רוצה שרק לחזק משהו ממה שאתה אמרת. המאה הזאתים האלה מבחינתי היה יכול להיות 6,000. לא יהיה שמבחינתי, אבל זה המצב. אבל אני כן, אני יצא לי בצוק איתן, אני חושב שלא היה יום מאז תחילת הכניסה הקרקעית שלא הייתי בבתי חולים וראיתי פצועים. הייתי אז עם נפתלי בנט וביקרתי אצל רוב המשפחות השכולות, לפעמים גם בהלוויות. זה בהחלט קשה. אבל רבים מהחיילים בצוק איתן, זה אמת קשה מאוד. אבל זאת האמת, רבים מהחיילים בצוק איתן שנפגעו בכניסה הקרקעית, נפגעו בגלל ההססנות. בגלל שהצבא אמר, אנחנו נפציץ את הפירים וככה נפתור את הבעיה. ואז החיילים נאלצו לעמוד חשופים לאש של החמאס במשך 4 ימים לפנות הריסות. ובגלל ששר הביטחון לא דיווח לקבינט, וחוץ מזה שיש לנו חיל אוויר, ברוך השם. שיש הפסקת אש, ואז חטיבת גבעתי לא הייתה יכולה לראות. עכשיו, עזוב את הטעות הטקטית של בני השראל. אבל החטיבה הזאת, במקום להיכנס באש למקומות, נכנסה ביבש, וסיימנו עם גופה של חייל חטוף, ועם עוד שני חיילים ליאל גדעוני ובני השראל, זיכרונם לברכה, שנהרגו. כל מלחמה יש לך. כן, אבל רגע, אני רוצה להגיד משהו על צוק איתן. אגב, גם לי, אני שמעתי אתכם, גם בצוק איתן, צריך לומר, כל הזמן לא היה לנו את המידע על זה, על הלחץ האמריקאי להגיע להסכמות דרך קטר, שנתניהו היה צריך לעצור את זה, כי ביקשו להכניס את המצרים. נתניהו רוצה לעצור את צוק איתן. לא היה לו מה להסיק כבר. לא היה מה להסיק שם. אני אגיד לכם, נדמה לי שאנחנו נמצאים פה במערכה הבאה, יצטרכו להכריע אם נכנסים לרצועת עזה ומפילים את שלטון החמאס. ואת זה אפשר לעשות באמצעות חיל האוויר, את זה יצטרכו לעשות באמצעות מגפיים, כמו שאומרים האמריקאים. ולזה יש מחיר. ואני חושב שיש פה גם מחיר שאולי נאלץ לשלם איפה ש... אפשר עוד משפט? רגע, שנייה, אני עוד לא סיימתי. את המחיר יכול להיות שתצטרך לשלם גם ביהודה ושומרון, ועל זה גם צריך לחשוב כל הזמן במה שקורה. עכשיו, אני לא אומר, אני חושב שאנחנו צריכים טיפה, וצריך להגיד את זה גם לשאר הפרשנים. לשאר הפרשנים, בערוצים אחרים, מעט, שוב, אני לא אומר, אני לא יודע, מעט צניעות, מעט ענווה, בגלל שלא הכל אנחנו יודעים. בסופו של דבר, אני חושב שיש הבדל בין מה שאנחנו עושים בין איראן, בסוריה לבין עזה, כי בסוריה ברור לנו שהרע הוא רע והטוב הוא טוב. לצערי הרב, יש פה הרבה אנשים בתוך מדינת ישראל שמנסים לשכנע אותנו רק שבועיים לפני הסבב הזה, שאותם מחבלים מטונפים שהתקרבו לגדר וניסו לראות על חיילי צה"ל, הם בני אדם, וצריך להפסיק פה אירועים מסמכים. בני אדם מיואשים. מיואשים ומסכנים. ולדעתי, תן לי משפט, אני אתן לך גם. ולא יכול... אתה חושב שראש הממשלה החליט אתמול לא לפגוע בגלל שהוא מרחם על העזתי? מה אתה מבלבל את המוח? זה לא ראש הממשלה. אז מי זה? ראש הממשלה עושה... אתה רוצה ברור, הוא עמד בקבינט. שאלת שאלה לראש הממשלה, שנייה. ראש הממשלה, דעתי, עושה שיקול אסטרטגי גדול וקטן, אני מבין.
אני יכול לא להסכים, אני מביא את השיקול. אוקיי. אני חושב שהמערכת של התקשורת, של הצבא הקודקודים, של מובילי דעת הקהל בישראל, יותר חסה על ערביי עזה, כי הם מסכנים. בוא אני אגיד לך משהו. אתה חושב שזו הסיבה? לא, בוא אני אגיד לך. בוא אני אגיד לך מהאמת. בתור דמגוגיה זה יפה מאוד, אבל ההבדל בין לבנון לבין עזה, זה שלבנון נמצאת מעבר לגבול. גם עזה. רגע, ובעזה אתה מסביב לכל הגבול. לא נכון, רגע, למה? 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 ומגבל ש... כי זה החלטה של הממשלה להוריד את שלטון החמאס. כי לא רוצים את שלטון החמאס. למה? נו, כי לא רוצים. לכן יש את המצור? יריב, יריב. לא, זה שקר. קודם אמת, קודם אמת. אבל זה לא צעקות. האמת היא שבשלושה חודשים שבין ספטמבר 2005 לבין סוף השנה של אחרי ההתנתקות נכנסו לעזה נון מם ונון טט. אבל הם עדיין נכנסים. בדיוק, לכן יש מצור. לכן לא היה מצור. לא, אז בואו נדבר אמת. המטרה של המצור היא לא רק מניעת הכנסת נשק, אלא הפלת החמאס כלכלית. זה העניין. זה האמת. יש להם גבול עם מצרים. דרך אגב, חיים רמון היה. יש להם גבול עם מצרים. איך אתה תובע מישראל מהיהודים לעזור למוסלמים? קודם כל הגבול הזה פתוח. פתוח רק מהשבוע שעבר. לא, פתוח. יש מצור, מכיוון שאוניות לא יכולות להיכנס שם. יריב, כי אבל יריב, יריב. בוודאי. סליחה, שוב, אני לא מתווכח בנושא של העימות אתמול, העמדה שלי מאוד מאוד ברורה, אבל בואו נעשה סדר בדברים. בסופו של דבר, העזתים היו באמת יכולים להקים לעצמם שמה הונג קונג וסינגפור. אבל זה לא נכון. מה זה לא נכון? מי זרק אותם? מי זרק? אני שואל את השאלה. אני רוצה להגיד מילה. אני רוצה להגיד. מי זרק אנשי פתח מקומה 15? אני לא אוהד של החמאס. לאן הלכו הפתח? לאן הם ברחו? אני לא, ממש לא. אני אוהד של... אז לא, די, באמת התאמר, לא באבחון עכשיו. אז אתם ברחו. אני אומר לכם שאני אוהד של המציאות. ואני אומר לכם שבשורה התחתונה... לא, שנייה. נכון? 100 שנה. לא 100 שנה. לא 100 שנה ולא כולם. אני אומר לכם שהמציאות היא שבעזה החיים חרה. למה? רגע, שנייה. למה זה בעיה שלי? כי אתה עושה את המצור, וכשהחיים שם חרה, ואתם תראו שבסוף נתניהו הוא זה שיפחית את המצור. יריב, עזה, הילד שמתפרע בקניון בישראל, היא המבוגר האחראי, שמת לשחרר אותו ולא יחד. ולכן כשעליהם, הם יתקפו אותנו, זאת המציאות. יום אחד. קשה לכם איתה. יום אחד תקרה הקטסטרופה, ואנשים עם המוסר המעוות, זה לא עניין של מוסר, זה עניין של אינטרסים. האנשים עם המוסר המעוות הזה, יחשבו בכלל, ויצליחו לשכנע אותנו. לא תומך חמאס. להגיע, זה מה שאני חושב. להגיע לגבול, לגדר, זה בדיוק מה שיקרה ביהודה ושומרון. אני תומך המציאות באינטרס הישראלי. אני חושב שאני לא יכול להתווכח, אומר תומך חמאס. גמרנו. תשמעו, אני אגיד לכם, כי הוויכוחים האלה, שוב, בתוך החברה הישראלית לגבי הדבר הזה, אנחנו התחלנו בוויכוח אחד, עכשיו כולם לא מסכימים עם יריב לגבי מה שקורה ברצועת עזה, וכולנו העמדה. התחלנו ויכוח על הלחימה אתמול. התחלנו על הלחימה, אבל בוא נצא מנקודת הנחה, שגם יריב, וגם אתה, וגם איתמר, וגם גלית, כולנו, הדאגה שלנו היא קודם כל לחיילי צה"ל. ולאינטרס הישראלי. מדינה. עכשיו, יכולים להתווכח איתו, ולחשוב שהוא באמת מדבר מתמימות, ולפעמים... שירשם פה שאני תמכתי בנתניהו. אתה לא חושב שבאמת חמאס לוקח את כל הכסף, כל מים שמגיעים לו, והוא לא משקיע את זה בחברה אזרחית ובניית כלכלה, אלא הוא מפנה את הכל לצבא. זה לא נכון. אני מכיר את המציאות, ואני אומר לך שהמציאות היא שחמאס משקיע בחימוש של עצמו, וגם בעם, רגע, בשביל שלא תפיל אותו, וגם, רגע, שנייה, כן, וגם, רגע, והם גם משקיעים באנשים שלהם, הם משקיעים בכלכלה, אני אומר לך שהיום, הם רוצים לבנות שם חברה אזרחית, גם וגם, יריב, אתה מאמין לעצמך? יריב, אתה יודע, אני אומר לך, אתה יודע, אני מכיר את המציאות, אתה לא מסתכל, אתה בוא נציל לך משהו, אתה יודע שהפלסטינים היום רואים באבו מאזן, משטב של ישראל ושל האיחוד האירופאי ומושחת, יריב, בוא נעשה סדר. מי שהיום, מי שפגע, מי שהטריף את העזתים ואת החמאס, זה אבו מאזן. לא אבו מאזן, מחמוד עבאס, הוא לא חבר שלי, שפשוט קיצץ, לא מעביר משכורות לשם. לא, מי שמתענה לעם שלו, מתענה ומתענה, זה מחמוד עבאס. אין צדיקים, חברים, אין צדיקים. עכשיו, אני שואל אותך באמת, יש הרבה דברים, ואתה יודע, הרבה פעמים אני אגן עליך, כי אני אגן על דעתך, אבל אני לא מצליח להבין דבר אחד פשוט. תראה, יש פה ארגון טרור שבונה, לוקח מלט ובמקום לבנות למעלה, לבנות מלונות, בונה מנהרות. הוא בונה גם וגם. הוא לא בא איזה מלון נבנה בעזר. יש מלונות בעזר דרך אגב. למה אתה לא מסוגל לומר שיש להם קצת אחריות על החיים שלהם? יש להם לא קצת, יש להם הרבה אחריות. יש להם המון אחריות.
בדיוק. אוקיי. אבל אנחנו צריכים... תסביר את הבחירות. אז אנחנו צריכים... רגע, אבל אתם, אנחנו מדינה שצריכה לפעול על פי האינטרס שלה. נכון. בשביל להבין את האינטרס שלך, אתה צריך להבין את המציאות. טוב. אתם יכולים לשכנע את עצמכם שהפלסטינים לא אוהבים את החמאס, וזה לא נכון. יריב, אתה כבר צריך לדבר על המציאות. טוב. אני אומר לכם. הגיע הזמן שתהיה אתם במציאות. אנחנו נתעורר, תראה. בינתיים אנחנו רוצים מסבב לסבב, נכון? תראה, יריב. בגללם. יריב. באחוז, אבל יש תוצאה, אתה יכול למנוע את זה. יריב, תסתכל על עם ישראל. תסתכל, תראה מה קורה אפילו במפלגת העבודה, במחנ"צ. העמדות של השמאל הקלאסי, שאני אומר, השמאל הציוני שלך, אבל בשמאל, זה הופך להיות נחלת מעטים מאוד. אני שומע את נפתלי בנט מדבר על הסרת הסגר, אני שומע את נתניהו מדבר על הסרת הסגר, ואני אומר לכם שגם במגנומטרים, כולם חשבו שאני טועה, ויש מישהו אחד שמתגעגע על המגנומטרים, אחד לא, אפילו לא אתה. זה היה חכם להוריד אותם. נצא, טוב, חברים, התוכנית תהיה, כמו שאתם רואים, התוכנית תהיה חמה, ואני כאילו אצטרך לתמרן פה, ואין מה לעשות. שירשם שתמכתי בנתניהו. כן, הרגת אותו. תגיד את זה יותר מדי. לא הרגתי אותו, זה מציאות, אני תומך במציאות. זה כל הסיפור. יריב, תמכת בנתניהו, אתה לא קשור למציאות. אלוהים אדירים, אלוהים, תציל אותי עכשיו. תעשה שאני אגיש עכשיו, לא יודע מה, תוכנית כדורגל. היית רוצה תוכנית בישול? כן, לפעמים כן.